1989. חייל מספר 411948 משתחרר מהצבא ויוצא לאזרחות. לאחר 32 שנות שירות בנחל, בגולני ובחיל השריון, בהם תפקד בין היתר כמג"ד, כמח"ט, כאוגדונר, כראש אגף במטכ"ל וכעוזר הרמטכ"ל, מנחם פורש, עוזב את המטכ"ל ועובר להיות מנכ"ל. היטיב להגדיר זאת מנחם בעצמו. במקום לקנות טנקים, עברתי לקנות תחתונים. בינתיים, בקבוצת קנית שלום, לימים קבוצת עזריאלי, בונים את קניון הנגב ועולים לבנות בירושלים את קניון מלכה. במסגרת עבודתו כמנכ"ל המשביר לצרכן ויושב ראש מרקס אנד ספנסר ישראל, מכיר מנחם את דוד. בין השניים נרקמת ידידות שמסתמנת כבר אז כיוצאת דופן. דוד מנסה לשכנע את מנחם לעבור לעבוד איתו, כי הוא יודע שהרווח כולו יהיה של הקבוצה. ומנחם מצידו עונה שיעזוב את המשביר רק כאשר המשביר יתחיל להרוויח. בין האצבעות, בין המבטים, בין המקומות שלנו, המסומנים באהבה, בין החלומות, בין השושנים, בין האהבות שלנו, בימים יפים של אגדה, בין המשפחה, בין הידידים, בין האנשים שאנו רק איתם רוצים להיות תמיד, בין הזיכרונות שנאספים, בין המלחמות שלנו למען העבר והעתיד. 2001, משרדו של מנחם עינן. אל המשרד נכנס מרואיין בחליפת 3 חלקים מחויטת. במהלך רעיון העבודה מתברר, איך לא, שהמרואיין, נקרא לו ג', היה חייל שלו, שהפעם הקודמת בה נפגשו הייתה בביירות. הרעיון התגלגל לאן שהתגלגל, ובסיומו אמר מנחם, עוד לא החלטתי אם אקלוט אותך לעבודה, אבל זאת הפעם האחרונה שאתה בא לבוש כל כך יפה. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט, קיץ חורף סתיו אביב, עוד שנה אחת. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט, קיץ חורף סתיו אביב, עוד שנה אחת. נה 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 na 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 במהלך הבנייה מחליט דוד עזריאלי שמרכז השלום הינו מפעל חייו, ועל כן מן הראוי שיישא את שמו. בכדי להכין את הקרקע החלו בחברת קנית להקפיד לומר פרויקט השלום. כשהכל התרגלו לומר פרויקט השלום, הוחלף השם לפרויקט עזריאלי. וכשהשם משתרש בציבור, נקבע שמו סופית, מרכז עזריאלי. השינוי לא נעלם מעיני אנשי עיריית תל אביב. מנחם נקרא לוועדת השמות המחוזית, שם טענו כי אין בסמכותו להחליף שם של פרויקט. מנחם אמר כי למען הדיוק, ועדת השמות זכאית לקבוע רק שמות של נכסי ציבור ולא נכסים פרטיים, ואילו פרויקט עזריאלי הוא פרויקט פרטי. ואם כבר בהצעות לשם עסקינן, אמר מנחם, השם הוצמד לפרויקט על שם דרך השלום שעברה לידו. אך הדרך נעלמה מהמפה, ובמקומה צץ רחוב גבעת התחמושת. ולכן, אמר אלוף במילואים מנחם עינן, יש לקרוא לפרויקט מרכז התחמושת. זאת הפעם היחידה שמנחם עינן לא הלך בדרך השלום. ובסופו של דבר הסכימה העירייה על השם מרכז עזריאלי, הנישא בפי כל. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט, קיץ חורף סתיו אביב, עוד שנה אחת. הזמן עובר, הזמן עבר, הזמן נגמר כמעט, קיץ חורף סתיו אביב, עוד שנה אחת. נה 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 na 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 na
ב-4:30 אחר הצהריים שעון ישראל, הטלפון מצלצל במשרדו של מנחם עינן. בצידו השני של הקו זה ברור, מר דוד עזריאלי. בסבלנות רבה מתאר מנחם לדוד בפרטי פרטים את כל מה שקרה ואת כל מה שחדש בחברה. כאילו לא התרחשה שיחה כזו בדיוק יום קודם לכן, וכאילו לא תתקיים שיחה כזו גם במחרת. Na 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 ממשרד קטן, ליד השירותים, במרתף הקניון הראשון, קניון איילון, ועד הקומה ה-48 של הבניין העגול, נסגר מעגל. מנחם שלא פעם נשמע אומר, אדריכל יש פה רק אחד, ואני באדריכלות לא מבין, היה לאדריכל ההצלחה שהניע את הקבוצה קדימה אל המקום שבו היא נמצאת כיום. תוך גילוי יכולת להכיל את כל הרצונות של האנשים שמנגד והאנשים שבעד, מצא עצמו מנחם שולף את העיפרון ומתחיל לשרבט. הוא סרטט בקו עדין את תוואי הדרך וניווט היטב את הספינה הזו שהלכה וגדלה, ולמרות שהפכה כבדה, פילסה את דרכה בתמרון ובכישרון רב, בים של אתגרים, וכיום היא עוגן של ביטחון ויציבות. בין האצבעות, בין המבטים, בין המקומות שלנו המסומנים באהבה.